יום הבחירות בפתח שוב. ואנחנו שוב אין לנו מושג מה לעשות. הרי גם ככה כולם אותו... כמובן, תמיד נוכל להמשיך להצביע לפי המסורת מימי סבתא רבתא, או להקשיב לחבר שמבין עניין. ואחרי הבחירות שוב נשאל את עצמנו, איך נפלנו? אולי הפעם כדאי שנתלבט באמת, ונשאל את עצמנו כמה שאלות שיכולות לעזור להחליט. האם המפלגה עליה חשבנו חותרת לטוב המשותף לכולנו, או דואגת לקבוצה אחת על חשבון האחרות? האם יש במפלגה אנשים שהם אגונים בעינינו? שהן אמינות בעינינו? האם המפלגה מחוברת לחיים האמיתיים שלנו? או מנותקת מאיתנו? האם המפלגה מתעלמת מהפחדים שלנו? או מנצלת אותם במקום להציע פתרונות? האם המפלגה עסוקה רק בכיבוי שריפות? או מקדמת פתרונות ארוכי טווח שמתחשבים בדורות הבאים? האם המפלגה מעוניינת רק בקול שלי? או בשותפות שלי גם לאחר הבחירות? האם המפלגה נוטעת בתקווה לעתיד טוב יותר? בואו נשאל את עצמנו את השאלות האלו, ואז נפסיק לשבת לבד בחושך ונלך להצביע.